feel the waves cut through me, hypnotized. מתי, את יודעת שאת חופרת לה? חופרת אחותך, ויש לך שתיים אחותך. אין מה לעשות. אין מה לעשות. אין מה, נכון. נכון, גדולו, את צודקת. אין מה, ישראל... אבל את מכירה את המילה חופרת, נכון? כן, נכון. בקי, את הרצונה, איך לא תכיר את זה, באמת. אמא שלי לומד אותי את המילה הזה. אם היא ליד מתי, היא הבינה מה זה חופרת. ברור שיודעת. יותר מדי, היא לא עדינה, אמריקאים לא עדינים. בטח שהם עדינים. בסדר, זה לא בריטון, זה לא אנגליה. זה לא אינגלנד או לונדון. אנחנו לבוא עומדים, הכל מהאמריקאים. גט אוף, טאק אוף, גט... גו שאהר, איזה אנגלית, אוי ברבוי נאר. מתי, אני לא מבינה מילה ממה שאת מדברת. הנה, הנה, אבני. אה, הנה, גם היא לא הבינה. מה לא הבנת? You don't know the words? מה, איזה words? אין לי שמורי... English, USA. Okay. USA English. Yeah. Okay. Oh, fuck off. Yeah. Get off. Got the hell. Yeah. Which English is it? Ay, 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 ay. Hola, hola. Meta, meta, meta. Meta. Sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Bus jumping and I hear my name. Grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah. היי בנות, אני הולכת לעבוד שוב עם ההפקה החדשה ולעשות אומברה. ההפקה הזאת היא הפקת קאבר, וכמו שאתן רואות, באומברה אני עובדת די רטוב, כדי שתהיה אפשרות יפה למזג את הצבעים. עכשיו, מישהי שאלה אותי לגבי האומברה, האמת שאתן יכולות לעשות איך שאתן רוצות. כרגע התחלתי מלמעלה עם ההפקה, ציפורן הבא אני אתחיל מלמטה, ואני אוכל להראות לכם איך אני משלבת. אומברה עם הפקות אקריל, זה בעיקרון, אתן רואות, אני משחקת. משחקת עד שהצבעים מתמזגים. אני אקח עוד כדור אחד, קטן, כדי טיפה לעבור על הגוון הזהב. אז אני התחלתי פה מלמעלה, מפה, ועכשיו אני אתחיל מלמטה. אני רק אתקן פה בפינה, נשבר ללקוחה. ככה, אני לוקחת את ההפקה, הפקת אקריל גליטרית, ומושכת את הגליטרים כלפי מעלה. אני אקח עוד טיפה, רק בקצה, להבליט את הגליטרים. טיפה אני אשים בלינגים. עכשיו מלמעלה אני לוקחת את ההפקת אקריל קאבר, מסדרת קודם כל את ה-C ומושכת את הכל למטה. זאת אומרת, אתן יכולות לעשות בעצם, לעבוד איך שאתן רוצות.
או להתחיל את זה מהקצה החופשי, או להתחיל את זה מהקטיקולה. כל העניין פה במשחק. הקאבר והגליטרים, אני עושה את זה גם בזהב, גם בכסף, נראה מאוד אלגנטי, מאוד יפה. אפשר לעשות את זה גם בחגים. אתן רואות, אני משחקת בעצם עם הזהב, מעלה, מורידה, איך שאני רוצה. פה זה כבר דהוי. ברגע שאני אשים טופ, אז הכל יעלה. אני אתחיל שוב מלמעלה. אתן לא מבינות כמה אני אוהבת את ההפקה הזאת של הקאבר, מהסדרה החדשה של ההפקות אקריל והנוזלים. היא ורודה. אין לה תת גוון כתום, מה שנתקלתי בהמון הפקות קאבר, הפקות מייקאפ, הפקות שנועדות לכיסוי הציפורן, הפקות כאלו שעובדים איתם בפרנצ'ים. אתן לא מבינות, תמיד היה פיגמנט כתום, כמעט כל חברה שנגעתי בה, והיא רק ורודה. גם כשהלקוחה חוזרת וחיכיתי שחלק יחזרו, זה לא הפך לכתום. אז אני מתה עליה. בכלל, אני אוהבת את המרקם הזה של האבקות אקריל, החדשות שאני כבר עובדת איתם. אז אני אמשיך לעשות לה את המילוי. כמובן שמעל אני מורחת אבקת אקריל שקופה, גם מהסדרה של האבקות אקריל החדשות עם הנוזל. כדי בעצם שבשיוף אני לא אפגע באומברי הזה שיצרתי. ופה, בגודלים, אני הולכת לעשות משהו שונה. אני הולכת להניח את כל אבקת אקריל הגליטרית ולמלא אותה בנצנצים בזהב, ונת לעשות את הגודל שונה. עובדת עם אבקת אקריל שקופה ובעצם סוגרת את כל מה שעשיתי על מנת שבשיוף זה לא יצא לי. עכשיו פה אני עובדת באקווריום תמיד שזה טיפה יותר רטוב, אבל אבקה כל כך נוחה לי שהיא מאפשרת לי באמת לשלוט בכל שנייה עם העבודה עם האקריל. אז אני מתחילה בסי וסוגרת יפה. תראו כמה זמן יש לי עם האבקה, היא לא מתייבשת מהר, פשוט אבקה נהדרת, נוחה לעבודה. ועוד כדור אחד בקצה החופשי, ואז אני משייפת בלי פחד. אתן חייבות לראות משהו, אני מניחה את הכדור, תסתכלו, אני עובדת לאט, תסתכלו כמה זמן מסדרת את הצד הזה, הולכת לאמצע, הולכת לצד, תראו כמה זמן שאני עובדת עם אבקה, כמה היא נותנת לי את הזמן, ואני לא צריכה להילחץ שצד אחד לא יתייבש, במיוחד מישהי בתחילת הדרך ותמיד יש לה בעיה והיא לא מספיקה והאקריל מתייבש, זאת ההפקה האידיאלית בשבילה. גם למקצועית שעובדת מהר, גם לה זה מאוד נוח לעבוד עם הפקה כזאת. והשקיפות של הקריסטליות הזאת, הגוון של ההפקה מדהים, הפקה שקופה שהיא לא אחורה גם. יש הרבה הפקות שנקראות שקופות, אני אף פעם לא הבנתי את הקטע.
והן בעצם אחורות. זה לא שקוף באמת. דימי, נכון? אוקיי, איתי. קרחת אתן רואות ואני משייפת, כמובן שיש לי שיוף של עוד צירות ועיצוב, אבל אתן רואות ברגע ששמתי את האבקת אקריל השקופה אני לא פוגעת בכל מה שעשיתי למטה. אז אל תחששו, אפילו אם אתן שמות טיפה יותר עבה, לא נורא, 5 דקות שיוף אתן מוציאות את הכל. העיקר באמת להשתדל לא לפגוע, אבל אני גם תמיד אומרת, אם חלילה שייפתם משהו, תמיד עם קישוט, עם אבן, אפשר להסתיר את זה. Make it last forever. Stop in time.